לימור ברון, שלום, לילה טוב לך. הלאה, לילה טוב. החוג לפוליטיקה ותקשורת במכללה האקדמית הדסה. זה היה שבוע? חסרה לנו קצת היושרה הזאת. האנשים שיודעים להסתכל לאמת בלבן של העיניים ולהגיד את הדברים כמו שהם, בלי כל הררי הצביעות. אבל איך זה קורה לנו? איך זה קורה לנו ששבוע שלם אנחנו שומעים מירי רגב, מירי רגב, מירי רגב? אמרתי כאן כבר כמה פעמים בשבוע שעבר, כמו עדר כזה של פוליטיקאים ועיתונאים שנוהרים ביחד, ותראי את הקולות האלה מהעולם. כי בישראל, כמו בישראל, מה שמשתלט על סדר היום שלנו ונותן את הסימנים הרעים שלו, כמעט בכל... תחפש איזשהו נושא היום שאתה שומע אמירה אותנטית. שאתה שומע אמירה שיש בה היגיון, שיש בה יושרה, שיש בה אמת אינטלקטואלית. אין לנו כבר את הסיטואציה הזאת רחוקה מאוד מאוד מהמציאות הישראלית היום, בעיקר בגלל פוליטיקת הזהויות שהשתלטה על כולנו, ובכל פעם שעומד מולנו איזשהו נושא, אז אנחנו כמעט באופן אוטומטי עומדים בצד של המחנה שלנו ומדקלמים את האמירות שמצפים מהמחנה שלנו לומר. אז מה תפקידה ומה חלקה הזאת... של מירי רגב בפוליטיקת הזהויות הזאת שאת מדברת עליה? מירי רגב אמנם זכתה לכיתונות מאוד מאוד קשים של ביקורת בימים האחרונים. היא זכתה להם בצדק, זאת אומרת, מירי רגב הרוויחה את הביקורת הזו ביושר. היא עושה הרבה מאוד, זאת אומרת, מירי רגב אני... אומרת הרבה לסטודנטים שלי, אם יש פוליטיקאי, אם יש פוליטיקאי משוכלל במדינת ישראל היום, הפוליטיקאי הכי משוכלל, זה בוודאי מירי רגב. מירי רגב יודעת את עבודתה היטב, היא מתפקדת ופועלת בתוך הכללים ומנצלת את הכללים שדיברתי עליהם לפני רגע של פוליטיקת הזהויות בצורה הכי הכי אפקטיבית על מנת למקסם כוח. מירי רגב היום בזירה הפוליטית יודעת בדיוק מה היא צריכה לעשות בשביל לזכות בכוח שהמתפקדים של הליכוד יכולים לתת לה. אבל זאת תכונה, לימור, שאת יכולה למצוא אצל הרבה פוליטיקאים. אני שואל מה מבחינת התקשורת מרכז כל כך הרבה אש בכיוונה של מירי רגב. מה זה? זה עובדת היותה אישה, עובדת היותה מזרחית, העובדה אולי שלפעמים השפה שלה מתקבלת בצורה לא נעימה באוזני שומעיה. מה? קודם כל... את רואה כאן מימדים שבאמת אנחנו לא רואים נגד הרבה פוליטיקאים. כאישה מזרחית אני יכולה לומר שנשים מזרחיות שמצליחות, הן באופן אוטומטי מייצרות אנטגוניזם ומייצרות אותו בצורה מאוד מאוד כבדה וקשה וכמעט בלתי נשלטת, בעיקר בקרב גברים לבנים מהאליטות הישנות. אנחנו, אתה שידרת פה לפני כמה דקות את המודל הקלאסי של הדבר הזה, המיליטנטי, הגבר, אמנם לא לבן באופן מוצר, אבל רוצה מאוד מאוד להיות לבן ולהשתייך לחבורה הזאת, והנה הגבר הלבן, המיליטריסט, רואה מול עיניו אישה מזרחית מצליחה, וזה אוטומטית מוציא ממנו את כל האגרסיות, והוא משתמש בשפה הכי בוטה שיש. זה מצד אחד. מצד שני, יש לנו את מירי רגב. מירי רגב היום לא בוחלת בשום אמצעי על מנת להשיג יותר ויותר כוח. היא עושה את זה בצורה של משוואה, שבסופה יש כוח, ואת כל החלקים של המשוואה הזאת היא עושה היטב. במקרה הזה מירי רגב התבלבלה או לא שמה לב רק לשני דברים מרכזיים. אחד, התעשייה, תעשיית המיליארדים של מסי, מסתכלת על היחסי ציבור של מירי רגב בבוז קל, והרצון של מירי רגב לרתום את מסי לטובת יחסי הציבור שלה, ואני אומרת יחסי ציבור כשם כללי, למסע של מירי רגב אל עבר הצמרת. אבל אני רוצה עוד נקודה, למרות שהזמן שלנו נגמר. אז מסי החליט לא לשחק, לא להיכנס לתוך הדבר הזה. ודבר נוסף חשוב שמירי רגב שכחה, זה שבזירה של התרבות, הקרבות שהיא תנהל אל מול האומנים והשמאלנים. זאת נקודה חשובה לימור, כי אני חושב שמירי רגב מובילה מהפכה תרבותית מאוד מאוד חשובה במדינת ישראל. ובקרבות האלה היא תנצח תמיד בקהל שלה. וגם בנושא של סדרי עדיפויות. ויכול להיות שהכעס הזה, מקורו גם משם, זה גם דבר שצריך לשים על השולחן. לימור ברון, תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב.